שלום לכם, צופים יקרים. היום בשיחתנו נדבר על נושא שמשפיע פרנסה טובה לאדם וכן טהרה לנפש האדם. בפרשת כי תישא בספר שמות, כידוע לעם ישראל, יש חמשת חומשי תורה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, עלה אליי ההרה ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה. לוחות האבן אלו עשרת הדיברות, התורה חמשת חומשי תורה, והמצווה זה שישה סדרי משנה, ועליהם 60 מסכתות של גמרא, זה מה שנקרא השס, התלמוד הבבלי, ועל זה יש את שולחן ערוך מוגש למעשה לקיים את מצוות השם. שם בחומש שמות יש פרשת כי תישא, עיקר הפרשה מדבר על חטא העגל, אבל תחילת הפרשה נאמר כך, וידבר השם אל משה למור, ועשית כיור נחושת, וחנו נחושת, לרוחצה, ונתת אותו בין אוהל מועד, ובין המזבח, ונתת שם המים. מצווה הקדוש ברוך הוא, לעשות כיור מן דוד גדול, בזמן בית שני, היו לו 12 פתחים, ל-12 כהנים. והדוד הזה צריך לעמוד, כאן אוהל מועד, וכאן המזבח, בצד, מוטל קצת לצד, שיהיה לו חציצה ביניהם, היה את הדוד הגדול הזה עם ה-12 פתחים, ואז הכהן היה צריך להגיע לעבודה, להקטיר קטורת, להזות את הדם, לעשות את כל הפעולות, או להדליק את המנורה, ואז הוא היה צריך להגיע לדוד הזה, הוא שם את ידו הימנית על רגלו הימנית, את ידו השמאלית על רגלו השמאלית, בבת אחת עומד כפוף מתחת לאותו דוד, ואז נשטפים ידה ורגלה במכה אחת, בבת אחת. אילו לא היה שוטף את ידה והיה עולה, אומרת התורה, ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם. בבואם אל אוהל מועד ירחצו מים ולא ימותו, הוא חייב מיטה. אם הוא לא רוחץ את ידה ורגליו, והייתה להם חוק עולם. עד כדי כך זה היה משפיע שהיו צריכים לצייר את ידיהם ואת רגליהם. המשכן, אותו משכן, אומרים לנו חז"ל דבר נפלא, בזכות מצוות הכיור מתרבים הגשמים והסוב הבא לעולם, בזכות המצווה הזו שהכהנים שוטפים את ידיהם ואת רגליהם, סוב המגיע לעולם, בכלל המשכן וגם לבית המקדש לאחר מכן היה משפיע על כל הבריאה כולה, היו שם שני גזרי עץ שהיו שמים על המזבח, היו מתאים אותם ימינה קצת או שמאלה קצת, היה משפיע על האקלים בעולם, היה משפיע על כל העולם אותו בית מקדש של עם ישראל, שבעזרת השם אנו מצפים לבית המקדש השלישי שיגיע לנו מוכן מהשמיים. והנה המצווה הנפלאה הזו שהכהנים היו שוטפים את ידיהם ואת רגליהם, היא מגיעה עד אלינו. כל בוקר, אדם שמתעורר, אם הוא זוכה לברכה גדולה, הוא פוקח את עיניו ואומר, מודה אני לפניך, אישה אומרת מודה, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. וישר הוא הולך לכיור ונוטל את ידיו. יש נטילת ידיים, יש סוג אחד של נטילת ידיים של בוקר, והסוג השני נטילת ידיים של סעודה. נטילת ידיים של הבוקר, יש לה כמה טעמים, נעמוד מעט על הטעמים. הראש זה רבנו אשר. לפני כ-700 שנה הוא אומר, הידיים הן עסקניות, בלילה אדם ישן, הידיים נוגעות בכל מקום, בבוקר הוא קם, הוא צריך ליטול את ידיו. הרשב"א אומר, בגלל שאדם הוא בבוקר בריאה חדשה, הלך לישון, מותש, עייף, הוא קם בבוקר רענן כולו, נברא מחדש, ייטול את ידיו, גם כן לתפילה. והזוהר הקדוש אומר, כשאדם ישן בלילה, חלק מהנשמה שלו יוצאת, והיא חוזרת בבוקר, ואז יש רוח טומאה של מיטה שורה עליו. איפה היא מתכווצת? בקצות האצבעות, אותה רוח טומאה. נקראת שיפטה בת מלך, היא מקפצת מיד ליד. איך האדם יוריד את אותו הרוח רעה? על ידי נטילת ידיים לסירוגים. כשאדם פוקח את עיניו ואומר את המילים הללו, ישר הולך לכיור. למשל זה הכיור בבית, אם זה בכיור במטבח יותר טוב, אם זה במקלחת, אם אין שם אסלה, יותר טוב. אם יש להם אסלה, הוא יברך בחוץ. הוא לוקח את הנטלה הזו, הוא מוחז אותה ביד ימין, אצלכם זה הפוך, יד ימין, הוא ממלא. לאחר מכן, אחר שהנטלה מלאה, הוא שוטף פעם ראשונה על יד ימין, יד שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. 3 פעמים לסירוגין,
ומוריד את רוח הטומאה מהידיים. אותה רוח רואה יורדת דווקא לסירוגין, השלוש פעמים כך, ימין שמאל, ימין שמאל, יש כאן נטלה מפלסטיק, לא חייב להיות גם כן ממתכת או מסוג אחר, ואז שמים נטלה אחת בחדר המקלחת, נטלה אחת ליד הכיור במטבח, ואדם זוכה. כמה העלות של הנטלה הזו מהפלסטיק למשל? 3-4 שקלים בכל חנות לכלי בית, אפשר לקנות גם מיודר יותר, שהיא יותר יפה למטבח, אבל היא משפיעה הטבה גדולה לעולם. היות שכשאדם מברך, הוא מברך על נטילת ידיים, על נטילת ידיים ראשי תיבות על העין, נטילת נון, ידיים יוד, אני, ראשי תיבות אני, זה מציא מעניות. אמר רב חסדא, אומרים חזל, היה אומר כך, אני נוטל את ידיי בשפע של מים, ויתנו לי שפע של ברכה מהשמיים. כך היה אומר רב חסדא, ההשפעה הזו של הנטילה משפיעה אורכה של פרנסה לאדם. יש צינורות השפע בשמיים, שאדם נוטל את ידיו כראוי, הוא זוכה לכל כך. ואז הנטילת ידיים הזו, על הבוקר שמורידה את רוח הטומאה, ושאר הטעמים, אדם זוכה לטהרה. זה טהרת הנפש. יש עוד סוג של נטילת ידיים, שהנטילת הידיים הזו היא משפיעה ישירות לפרנסה. הדברים אמורים כך. כשראינו את זאת, נטילת ידיים אומרים על שם, למה נקראת על נטילת ידיים? על שם האנטל. האנטל זה הכלי של הנטילת ידיים. או על שם נטילה לקיחה. לוקחים את המים, לכן תקנו חזל את זה על נטילת ידיים. דבר פלא, שבדבר מועט כזה, ממלא אדם קם בבוקר, הוא שוטף את הפנים, הוא שוטף את הידיים, הוא מצחצח את השיניים, מצד נקיות. אז מה אכפת לו על הדרך לעשות נטילה ולקבל שכר גדול מאוד בשמיים? אומרים שהשכר הוא כל כך גדול, עד כדי כך, רבי אליעזר הגדול. אתם יודעים מי זה היה רבי אליעזר הגדול? הוא היה רבו של רבי עקיבא, היה תנא קדוש, כשמשה רבנו קיבל מהקדוש ברוך הוא תורה, במשך הזמן הוא הראה לו גם את כל הדורות מראש, הראה לו את כל הדורות של החכמים, הוא ראה את רבי אליעזר הגדול, ידע סוד פרה אדומה, אמר ריבונו של עולם, יהי רצון שהאדם הזה, הגדול הזה, יהיה מזרעי, יהיה מהצאצאים שלי, ניתן לו, שהיה מזרעו של משה רבנו. והנה רבי אליעזר הגדול, התנא הזה, השאיר צוואה לבן שלו. מה אבא כותב לבן שלו? בצוואה, ודאי הדברים הכי חשובים שהוא יודע. מה כותב רבי אליעזר הגדול לאורקנוס, הבן שלו? מה הוא כותב לו בצוואה? בני, יזהר בנטילת ידיים. שנטילת ידיים הם מהדברים שעומדים ברומו של עולם, רום עולם. הדבר הזה כל כך נשגב, כל כך גבוה, שרבי אליעזר התנא אומר לבן שלו, תיזהר בדבר הזה, זה חשוב ביותר. זה עומד ברומו של עולם הדברים, זה דבר נשגב. פה פעולה קטנה, שנטילת הידיים שלך פועלים דבר נפלא בשמיים לנשמה שלך. עד כדי כך. כל כך מחשיבים את זה חזל, שכך גם כן יש לנו לכהנים מצווה בתורה כמו שאנו רואים, ולנו כל בוקר וכל פעם שאדם הולך לאכול את סעודתו ואוכל לחם, הוא נוטל את הידיים. עוד נאמר לדבר הזה, בעיר פוריה הייתה אישה אחת דתייה, שומרת מצוות ברוך השם, יום אחד היא חלתה, ולא היה ידוע מה יש לה, הלכה לרופא הזה ולרופא הזה, ולא יודעים, הרופאים לא מוצאים שום דבר, והיא לא מרגישה אותו, ממש חולה. יום אחד הגיע רב מקובל אחד לאותו עיר, לאורה פוריה, ביוון. היא שמעה עליו, הגיע לאותו מקובל, הוא בא, הסתכל, דיבר איתה קצת, וראה דבר מופלא. חקר עוד קצת, וראה שהאישה זו נכנס בדיבוק, השם ירחם. זה דבר קשה שהיה קורה בדורות הקודמים. נכנס בדיבוק. ישר לקח 10 מהתלמידים שלו, והתחיל לעשות לה השבעות וכל מיני דברים, על פי הקבלה, ואז עד שהדיבוק הזה התחיל לדבר מהפה שלה, ושואל אותו אותו חכם, תגיד לי, מי אתה? אמר לו שקראו לו משה סיניור, והוא הרג את עצמו, מה שנקרא התאבד, איבד את הנפש, הדבר שאסור בסור גמור על פי התורה. ואז באותה עת, שהאדם הזה, לפני שעשה את זה, למה עשה זאת? הוא היה מאורס לאיזה בחורה, והוא הבטיח למשפחה שלה סכום כסף גדול, אבל הוא לא יכל להשיג את זה. אז מהבושה, לאחר 3 שנים, הוא החליט לאבד את עצמו. מה עשה? לקח הרבה כסף של הצדקות שאסף, ונתן לצדקות, ועשה תשובה וביקש סליחה מהשם, אבל אמר שלא עזר לו שום דבר, אסור לעשות דבר כזה אף פעם, אין מנוחה בעולם הבא. ואז שואל אותו, אותו חכם, תגיד לי,
מה קרה שנכנסת לאישה הזאת? איך מצאת הפתח? אז זו אישה דתייה, שומרת מצוות. אמר לו אותו רוח, לאותו חכם, האישה הזו היא מזלזלת בנטילת ידיים. אז ממילא כל דבר שהיא עושה בבוקר, זה לא על בסיס טהרה. היא מזלזלת בנטילת, זה הפתח שהוא מצא. מה עשה אותו חכם? התחיל לעשות לו כל מיני השבעות וכל מיני תיקונים עד שתיקן לו את הנפש, הוא יצא מהאישה ואז זכה לעילוי נשמה שהיה צריך אותה רוח. עד כדי כך, היות שהטהרה הזו בבוקר היא מאוד נצרכת. כתוב בספרים שאמא למשל לא תיגע בפנים של התינוק שלה בבוקר בלי נטילת ידיים. אם נוגעים במאכל, צריך לכתחילה לשטוף אותו 3 פעמים בגלל שהידיים צמאות בבוקר, לא לגוע. אפילו אם אדם אין לו כלי, הכוונה הנטלה הזה עם הידיות, לפחות יעשה 3 פעמים מתחת לברז להוריד את רוח הטומאה. וכשיזדמן לו יקנה את אותו כלי שנקרא הנטל, נקרא הנטלה לנטילת ידיים, שזה מאוד משפיע לטובה על האדם. עוד נאמר לעניין הזה של נטילת ידיים של סעודה. נטילת הידיים לסעודה כשאדם הולך לאכול את פיתו, הכוונת הפת שלו, רוצה לאכול ארוחת צהריים למשל. אז הוא יודע שהוא אוכל מעל פרוסת לחם ומעלה, הוא צריך נטילת ידיים. יש עניין שאדם ייטול את ידיו לפני הסעודה מאוד מאוד, שזה משפיע לו ישירות על הפרנסה. אז הוא לוקח את הנטלה, אבל הנטילה הזו היא מצד, מסוג שונה מעט. נטילה הזו היא לא לסירוגין, אלא בזה אחר זה. הוא לוקח את הנטלה ביד ימין, אצלכם, הימין שלי זה השמאל שלכם. הוא לוקח את הנטלה ביד ימין, הוא ממלא מהברז ומעביר ליד שמאל, כדי ששמאל תשמש את הימין. תמיד זה ככה, הימין היא החשובה, שהשמאל תשמש אותה. אחר שהנטלה מלא, הוא שופך בזה אחר זה 3 פעמים על היד, אבל טיפה יסובב את היד שהקטע הזה ישתף. הוא מזחת 2-3, עכשיו הנטלה מלא חצי, הוא מעביר ליד ימין, שופך בזה אחר זה 3 פעמים, 1-2-3, מסובב קצת היד, הידיים נטולות, הוא משפשף, וזה על פי הקבלה, הוא משפשף 3 פעמים, 1-2-3, 1-2-3, מדביק את זה, את הזרועות לגוף, מרים את הידיים עד כנגד הפנים, מברך על נטילת ידיים, ואז הוא פושט את הידיים ככה, זה על פי הסוד, שפושט את הידיים ככה לקבל את השפע מהשמיים לפרנסה. על נטילת ידיים, פושט את הידיים, ואז מנגב טוב טוב טוב. הידיים כשהוא מברך הן עדיין רטובות. אחר הברכה הוא מנגב אותם טוב טוב טוב, ואז הולך לקחת את הלחם ולסעוד את סעודתו. באותה עת שהוא נוטל את הידיים לסעודה, מאיזו טעמים? הטעם של נטילת ידיים לסעודה מטעמים אחרים, לא כמו של הבוקר, בבוקר טעמים שונים. של נטילת ידיים לסעודה, הטעם הראשי הוא מצד קדושה ונקיות. בדרך כלל אדם, הידיים שלו, הוא לא, יש לו היסח הדעת מהם, הוא לא יודע איפה הם נגעו, ואז ממילא הם לא כל כך נקיות בדרך כלל, ואז שהוא נוטל את הידיים לסעודה, זה מצד קדושה ונקיות. יש עוד טעם של סרך תרומה של הכהנים, אבל כשהוא נוטל את הידיים לסעודה, זה חשוב ביותר, להשפיע עליו את הפרנסה שלו, ואז הוא גם כן אוכל בדרך הטובה ביותר. זה נע שנאמר, יאכלו ענבים ויסבאו. היה בעם ישראל חכם שקראו לו רב אשה. יום אחד הוא אמר לתלמידים שלו, היום אנחנו נדבר במלכי ישראל. ואמר להם, והיום נדבר על מנשה חברנו. היה מנשה המלך. הוא עשה חטאים במשך החיים שלו, בסוף חזר בתשובה. אמר, נדבר במנשה חברנו. זה לשון לא כל כך כשרה למלך ישראל, מנשה חברנו, זה לא כל כך. והנה בלילה הוא רואה, בחלום, אדם נראה כמו מלאך השם, כולו בוהק, אומר לו, תגיד לי, למי אתה קורא חברנו? אז הבין רב אשה שזה מנשה המלך. אמר לו, ואם אתה קורא לי חברנו, אני אשאל אותך הלכה, אתה נקרא חכם בישראל, אני אשאל אותך הלכה, נראה אם תענה לי. מאיכן בוצעים את הפת, את הלחם שאוכלים בסעודה, יש לו פיתה, יש לו חלה, יש לו לחם, איפה חותכים? לכל דבר יש הלכה, מאיפה חותכים? מהפינה, אולי מלמעלה, אולי מלמטה, מאיכן חותכים? אמר לו רב אשלו, אני לא יודע. אמר לו, אתה לא יודע הלכה פשוטה ואתה קורא לי חברנו? אז שואל אותו רב אשה, מאיפה? אמר לו, מהמקום השחום ביותר בלחם. איפה הכי אפוי? שם תמשוך את החתיכה הראשונה מהמקום אפוי ביותר. אז רואה רב אשה שרב מנשה המלך כל כך חכם, אומר לו, אז איך אתה בדור שלך עבדת עבודה זרה? אמר לו מנשה המלך לרב אשה, אם אתה היית בדור שלי, היית מרים את שולי גלימתך,
אז הם היו לובשים ג'לביות, גלימות. היית מורים את שולי גלימתך שיהיה לך מרווח לרוץ, והיית רץ, רודף, אחר עבודה זרה. שהיה באותו דור, תאווה לעבוד עבודה זרה, היה אדם היה רואה צלם פסל, היה לו איזה חשק, היום אין, זה בטל ומבוטל. אבל אז היה רצון לכך. אמר לו כך, ומשם בעצם אנו למדנו גם את ההלכה הזאת, מאחד בוצעים את הפת, לאחר שאדם נטל את הידיים לסעודה, בזה אחר זה אחד, שתיים, שלוש פעמים כמו שהראינו, וניגב, הוא מגיע ואוחז את הלחם בעשר אצבעות, כנגד עשר הפעולות שנעשה הלחם, וכנגד עשר התיבות שיש בברכה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ, עשר תיבות בברכה, עשר פעולות בלחם, עשר אצבעות יאחז את הלחם. ואז הוא בוצע מהמקום השחום ביותר, טובל שלוש פעמים במלח, יאכלו ענבים ויסבאו. והוא זוכה לברכה הגדולה הזו של הפרנסה, וגם לקיים את מצוות השם. אם הוא זוכה לעשות כך, הוא גם לאחר 120 שנה יקבל שכר בשמיים על כך. אז זה נאמר, וצדקתו עומדת לעד. זה עילוי גדול מאוד לאדם שזוכה לעשות ולקיים את מצוות השם. אפילו אם הוא לא עושה הכל, אומר שלמה המלך, כל אשר בכוחך לעשות, עשה. מה שאתה יכול לעשות, אתה יכול לטול את הידיים לסעודה, תטול את הידיים, רגע, אבל מצד אחד אני לא עושה את דברים אחרים, את זה אתה יכול לעשות, מה אכפת לך לזכות? אני אשכה, למה לא? אם זה נטילת ידיים בבוקר לסירוגין, או לסעודה שלוש פעמים בזה אחר זה, מעולה ביותר. נטילת ידיים, על נטילת ידיים, ראשי תיבות אני, זה מציל מעניות. עוד אומר, הבן איש חי, רבנו יוסף חיים מבגדד, הוא חי לפני 100 ומשהו שנה בבגדד, חכם גדול בישראל, הוא אמר שאישה שרוצה ילדים טובים וצדיקים, היא תיטול את הידיים שלהם מינקות, ודאי תיקח מים שהם לא כל כך קרים ולא כל כך חמים, אלא פושרים שמתאימים לתינוקים, ואז תיטול להם את הידיים בבוקר לאחר שהם מתעוררים, וזה מעולה, אומר הבן איש חי, שהילדים האלה יהיו ילדים צובים, גידולי קודש. כך אומר הבן איש חי. עוד בעניין הזה של נטילת ידיים, כשם שראינו על נטילת ידיים, שאדם זוכה מאוד על כך. רבי עקיבא. רבי עקיבא היה אדם חכם גדול מאוד בישראל. כשמשה רבנו, כשם שהקדמנו, שהראה לו הקדוש ברוך הוא את כל הדורות, כשהוא הגיע אל רבי עקיבא, הוא נדעם מהעוצמה והגדולה של רבי עקיבא, הגיע ל-50 שערי בינה. אמר, ריבונו של עולם, יש לך אדם כזה בעולם, אתה נותן את התורה דרכי, היא צריכה להינתן לידי רבי עקיבא. אבל ככה עלה במחשבה לפני הקדוש ברוך הוא, שמשה יהיה תורת משה, ודאי. והנה רבי עקיבא, אתם יודעים מי זה היה רבי עקיבא? הוא היה רבו של רבי מאיר בעל הנס. הוא היה רבו של רבי שמעון בר יוחאי, ל"ג בעומר. רבי שמעון בר, הוא היה רבו. העמיד 24,000 תלמידים תנאים קדושים. רבי עקיבא, בסוף ימיו, הורד לבית האסורים. המיטה שלו הייתה כפרה על עם ישראל. הורד לבית האסורים, במשך איזו תקופה היה משמש אותו רבי יהושע הגרסי. היה מביא לו כל יום כמות של לחם ומים לפי מידה, לפי מה שירשו לו. היה נכנס, הסוערים היו עוצרים אותו בדרך, למי זה, למי זה, לרבי עקיבא. כולם ידעו מי זה רבי עקיבא. יום אחד, אחד הסוערים עצר אותו בדרך, אמר לו, תגיד לי, למה אתה לוקח כזו מידת מים? מה, הרב שלך רוצה לחלחל שם את הקירות ולברוח? אולי רוצה להרטיב שם את הקירות ולחפור שם ולברוח? לקח חצי מהמים, שפך אותם. השאיר לו רק חצי מהמידה. והנה רבי יהושע הגרסי מגיע לרבי עקיבא, אומר לו, יהושע, יהושע, אתה לא יודע שאני זקן והחיים שלי תלויים בך, למה המתנת עד עכשיו להביא לי את האוכל? אז הוא סיפר לו את מה שקרה עם הסוער, שהוא עיכב אותו. אז מה עשה רבי עקיבא? חצי מהמים. אמר לו, טוב, אני אטול את הידיים. אומר לו, רבנו, אבל בקושי לשתות זה מספיק לך. מה, תטול את הידיים? אמר לו, מה אעשה? שכך ציוו לפני שאוכלים לחם, צריכים לטול את הידיים. וכך נטל את הידיים רבי עקיבא. לאחר מכן אמרו חכמים, היה פיקוח נפש, אדם זקן, הוא חייב לשתות, אבל רבי עקיבא היה מחמיר על עצמו. אמרו, מה בבית האסורים כך מחמיר על עצמו? קל וחומר בחוץ, ומה בזקנותו? קל וחומר שהיה מחמיר על עצמו כשהיה צעיר. רבי עקיבא, אתם יודעים, היום הפטירה שלו, איך היה, זה לא יאומן. חז"ל במסכת ברכות מתארים לנו את יום פטירתו של רבי עקיבא. זה היה לקראת בוקר, הרומאים קשרו אותו בשרשראות של ברזל,
והתחילו לסרוק את בשרו במקולין, בסכינים חותכים את בשרו, התלמידים שלו מאחורי הסורגים רואים, בוכים, ככה עושים לרבם הקדוש, כואב להם, נשבר להם הלב, ככה עושים, בוכים, בוכים. מה עושה רבי עקיבא? מכין את עצמו להגיד שמה ישראל של בוקר. צופים יקרים, איך אומרים שמה ישראל? שמים את בוען על עין ימין, עזרת על עין שמאל, השלוש אצבעות על המצח, זה על פי הקבלה, על פי הסוד. הבוען זה האות דלת, הזרת זה האות יוד, והשלוש אצבעות זה האות שין. שין ודלת ויוד זה שם השם שכתוב במזוזה. ואז שמים ככה ומקבלים על עצמנו עול מלכות שמיים. רבי עקיבא מכין את עצמו להגיד שמה ישראל של בוקר. כואב לתלמידים שלו, ככה רואים אותו ככה, אמרו לו רבנו. עכשיו זה זמן למצוות, אתה גוסס, הולך למות. עכשיו זה זמן למצוות, אמר להם הרב הקדוש כל ימיי. כל פעם שהייתי אומר את הפסוק, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, הייתי לאחר מכן אומר, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך. אומר רבי עקיבא, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא בכל ליבי, בכל מהודיך אני מוכן לתת את כל מה שיש לי למען השם, אבל בכל נפשך, פירוש הדברים, למות על קידוש השם. כל פעם שהייתי אומר, בכל נפשך הייתי מצפה, מייחל בלב, מתי יבוא הפסוק הזה ואקיים אותו, למות על קידוש השם, תראו מה הוא ביקש, למות על קידוש השם. ואז אמר רבי עקיבא בשארית כוחותיו, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, במילה אחת, פרחה נשמתו. יצאה בת קול, בת קול זה מושג נבואי באותם ימים, יצאה בת קול מהשמיים ואמרה, אשריך רבי עקיבא, שיצאה נשמתך באחד, אינך מזומן לחיי העולם הבא. אתה מזומן לגן עדן שמובטח לך, איפה שיושב רבי עקיבא, מי יכול לשבת? מאלה שנספים על קידוש השם, אין מקום יותר גבוה מזה בשמיים. המיטה שלו הייתה כפרה על עם ישראל, מעשרה רוגי מלכות. אמר, ביקש, מתי אקיים את המצווה הזאת? ואז זכה. צופים יקרים, אדם שזוכה לעשות את אחת ממצוות השם, הוא לא עושה, מה שהוא יכול לעשות עושה. זכאי האדם הזה, זוכה מאוד, זה משפיע רק, זה רק בינו לבין בורא עולם. מי שנותן לו חיים, מי שנותן לו פרנסה, מי שנותן לו בריאות, ממי שהוא בא ואליו הוא ישוב, הוא נותן, הוא מבקש את זה ממנו. וזה זה התורה הקדושה, שם הכל כתוב. ואדם שזוכה לכך, אשרה ואשרי חלקו. הקשר שלו רק עם בורא עולם, לא קשור לאף אחד בעולם, רק הוא ובורא עולם. כל החיים של האדם, אפילו שהוא חי עם אנשים, הוא בודד, הוא לבדו. הוא עם אנשים והוא לבדו, אבל בסופו של דבר הוא עם הקדוש ברוך הוא. אשרה מי שזוכה להדק את הקשר הזה. הקשר הזה שהוא מתעדק, הוא זוכה מאוד. רבי יהושע בן לוי אומר במשנה בפרק שישי. רבי יהושע בן לוי אומר, בכל יום בת קול יוצאת מהר חורב. כל יום בת קול יוצאת מהר סיני. שואלים חכמים, שואל הבעל שם טוב. רבי ישראל בעל שם טוב, אם כל יום יוצאת בת קול, למה אנחנו לא שומעים אותה? איפה היא בת? מישהו שומע בת קול? אילו היו לנו אוזניים רוחניות לשמוע, היינו שומעים. ומה הבת קול הזו אומרת? שובו בנים שובבים. אומר הבעל שם טוב, הבעל שם טוב אומר כך, אותה בת קול, אלה ההרעורים שבלב, שאומרים לאותו יהודי, לאותה בת ישראל, אולי אני אתחיל לשמור איזו מצווה. אני אתחיל להניח תפילין, אני אתחיל לשמור שבת, טהרת המשפחה. אולי אני אקח על עצמי בלי נדר נטילת ידיים, וכל דבר בלי נדר נטילת ידיים. אולי אני אבצר על המזון ואני אגיד ברכת המזון. אולי כל בוקר אני אתן שקל לצדקה. אולי אני אכבד יותר את אבא ואמא. אולי אני אכבד יותר את אשתי. אישה אומרת, אולי אני אכבד את בעלי, אני אפייס אותו בדברים, יגיד לו מילים טובות. כל הדברים האלה, אדם שאומר, אולי זה ההתעוררות, זו אותה בת קול שאומרת בשמיים. כל יום יוצאת בת קול ואומרת, כך את הדברים, שובו בנים שובבים, תתקרבו אליי. אשרה מי שזוכה להתקרב לבורא עולם. אני אתן בלי נדר סגולה לסוף דברנו, בעזרת השם, שאומר הבן איש חי, ויסכם. הבן איש חי אומר כך, שאדם לפני ששוכב לישון, יש איזה דבר סגולה שמועיל לנשמה שלו על פי הקבלה. יגיד את המילים הללו, אחר שאמר שמה ישראל, לפני ששוכבים לישון אומרים שמה ישראל, ואז הוא אומר להגיד חמש תיבות, 12 פעם. איזה חמש תיבות? אלו. דוד מלך ישראל חי וקיים.
דוד מלך ישראל חי וקיים. כך להגיד את אותם חמש תיבות האלו, עד שהוא נרדם, יש בזה סוד, יש בזה סוד, דוד מלך ישראל חי וקיים. כך להגיד אותם בעזרת השם. נטילת ידיים, צופים יקרים, זו מצווה חשובה ביותר. אדם שזוכה ליטול את הידיים, כמו שהקדמנו בבוקר, זה להריד את רוח הטומאה. בסעודה, כדי לקדש את הידיים, כשם שכהן שעולה למזבח צריך לקדש את ידיו, כך השולחן של האדם שהוא הולך לאכול, הוא המזבח שלו. לפני שהוא אוכל, הוא נוטל את ידיו, ואז הוא זוכה למצווה יקרה ביותר. יהי רצון שמשאלות לבכם תתגשמנה לטובה, ותזכו לכל טוב.